כן, לא כל כך נורא. הוא די נורא. לא, השורה האחרונה שם לא ברורה. הוא לא קיבל 98 בחיבור, נגיד את זה ככה. לא. אבל ביציר הציוץ, ממש. אוקיי, פרסם עם מצלמה, יוטיוב, מה נשמע? בואו ננסה באמת לקצר את מה שאפשר לקצר ולפעמים מה ששווה להתעמק. 10 כמספר בסיסי שכבר ידוע מימים הקרובים. לפי הגמרות, כשהגמרות בירושלים ובבבלי מנסים לבסס את הקטע הזה שמשנה במגילה אמרה שצריכים 10 לכל הקטעים האלה של קריאת שמע ולעבור לפני תיבן, ברכת כהנים, קריאת התורה, הפטרה, מעמד במושב, ברכת כל הדברים האלה צריכים 10, שהירושלמים והבבלי ניסו לבסס למם, מה ראינו בירושלמים פה? סיפור של האחים, של 10 האחים שמגיעים לשבור את השבט במצרים. כן. הם היו 10. היו 10. ימין נשאר אצל אביו, יוסף היה כבר במצרים. כן. היו 10 שיורדו, וזה טוב, ונקדשתי בתוך בני ישראל, ויבואו בני ישראל לשבור בתוך הבאים. זאת אומרת, הם כבר יודעים שזה 10, המשנה אמרה שזה 10, מחפשים פסוקים בתורה שיש 10 אנשים שעושים משהו, וואלה, אחד מהם יש פסוק ויש מילה תוך, כמו שיש מילה תוך אצלנו נקדשתי בתוך בני ישראל. וואלה, אוקיי, מצוין. הלימוד בירושלים יותר יפה מבבלי, יותר אלגנטי. למה? כי גם בבבלי הם צריכים 2 גזירות שוות. כן, שזה קצת מוזר. וגם גזירות שוות מדברים, הגזירה הראשונה היא חיובית, אבל 2 האחרות הן הקשרים שליליים. ואתה רוצה להרגיש שהקשר למניין זה צריך להיות משהו נחמד. כמו שכמו, אנחנו צריכים המון דברים, אנחנו תפילה לעני כי הטוב, אנחנו במצב של עניות לפני הקדוש ברוך הוא, קצת דומה לבני ישראל הראשונים, 10 בני יעקב שצריכים אוכל, צריכים לקבל את זה. מה? חזק, בני ישראל הראשונים הם כמה אחים שהולכים ביחד, זה לא ציבור. אולי אנחנו צומחים מתוך זה, זאת אומרת, משהו כזה. כן, 12, כי אצלנו 10 אצבעות, כן, אבל בכל זאת, כן, אז צריכים לבסס את זה על משהו, ואז אמיר שדבר טוב, שזה יותר אלגנטי משל חיובי. מצד שני, מה מגיב הגמרא פה? רבי יוסי ורבי גון, מה הבעיה? מה הלימוד הזה? אנחנו לא 10 אנשים, אנחנו ביותר. לא, אוקיי. באמת תהיתי אם נשמע את זה ככה. זה לא ככה? לא. אם מתוך, מהמילה תוך, אתה לומד, סגין אינון. יש הרבה, זה כמו ללמוד, המילה את נמצא כאילו נמצא בפסוק הזה. זאת אומרת, צריך להיות איזשהו הגבלה בגזירה שווה מאשר ללמוד. יש מילים שהן כל כך נפוצות שאי אפשר לבסס משהו, ולדעת רבי יוסי ורבי בון, תוך הוא אחד המילים האלה שמספיק, המילה מספיק נפוצה. יש מקומות שהם דורשים כבר החיבור. כן, בסדר, אוקיי. אז אלא נאמר כאן בני ישראל, ונקדשתי בתוך בני ישראל, ונאמר להלן בני ישראל, מה להלן 10, כאן 10, אז אין נפקא מינה בין איזה פסוק, מסכים עם רמית שזה נחמד ללמוד את הפסוק הזה, אבל יש עוד קשר לשוני בין שני הפסוקים, בני ישראל. וזה אולי עונה קצת להערה של רחל, אבל זה הרעיון של בני ישראל מתחיל משם, משפחת ישראל, האיש. אז אולי זה נובע משם. נכון, יפה, אלגנטי. איכשהו זה, אז הוא משתלשל לבבלי, רואים שזה טיפה אחרת, ששם, כפי שעמית הזכיר לנו, זה גזירה שווה כפולה, שזה קצת מוזר כזה. ציני רבי חייא, עטיה תוך. יש איזה זיכרון שאומרים זה משהו טוב, אבל זכרו את זה תוך אחר. כתיב הכם נקדשתי תוך בני ישראל, וכתיב התם
בפרשת המרגלים, ייבדלו מתוך העדה. ועתיה באה עדה. הפסוק הזה ייבדלו מתוך העדה, אין בני ישראל או משהו, זה לא קשור, זה לא מספיק, וגם שם זה לא 10, אין 10 בפסוק הזה על... סליחה, זה עדת קורח. שהוא אומר מתוך העדה הרעה של עדת קורח, אין עניין של 10 בעדת קורח, אבל עתיה עדה, כי יש עדה בעדת קורח ועדה, ועד מצא לעדה הרעה הזאת שזה המרגלים. עוד מקום בתנ"ך שיש 10 יהודים שעושים משהו, זה 10 מרגלים, למה רק 10? כי כלב יהושע התבטלו מהעדה ההיא, אז בסדר, מה להלן 10, אף כאן 10. אז מה אנחנו רואים בזמורות האלה? זאת אומרת, אז אם כבר לחשוב שמניין, משמעית המניין, מהות המניין, מבוססת על הלימודים האלה, אז איך אתם מבינים את הלימודים? מה הפונקציה של הלימודים האלה? מה הפונקציה של הלימודים? של הלימודים האלה, לבסס את העובדה במשנה שאנחנו צריכים 10 לכל מיני דברים, לבסס את זה על גזירות שוות בין פסוקים שלכאורה הם לא קשורים. מה הפונקציה של זה? שיש במסורת ביד, אתה רוצה, ואין לך אסמכת למסורת, אתה רוצה שתהיה לך אסמכת, אז אתה מחפש מקום שרוצה. יפה, זאת אומרת, 10 זה מה שאנחנו עושים, כי... 10, זה גם מוזר ללמוד את זה דווקא מהמרגלים, שזה הקשר כל כך לא חיובי. כל כך לא חיובי, כן. 10 שקרנים, אז אנחנו גם צריכים להיות 10. כן, זהו. אז האם אנחנו רוצים להיות סופר... לא, אבל צריך סופר דייקני בזה, האם הם רוצים שאנחנו נהיה סופר זה לא דייקני? משנה. וגם, מניין, זה לא רק שזה צריך להיות 10, זה צריך להיות שקרנים, או צריך להיות רשעים, או צריך להיות אחים. אם לומדים את זה מעשרת בני יעקב. או צריך להיות מפוזרים ומגוונים שמייצגים את כל בני ישראל. אי אפשר בעניין הומוגני של כולם אנשים שמייצגים אותו דבר, צריך להיות אחד מכל שכונה שבאים ביחד. או וכולי וכולי, זה כאילו, ולא מבססים, רק רוצים לבסס את המספר על זה, אז שאלה מעניינת. אני צודק שיש תמיד איזה רדיפה לבסס משהו מאוד ברור וידוע ומובא בלי מקור במשנה, מנהל מילה. זה כאילו אחת השאלות הבסיסיות בתלמוד. אפילו לדבר שלרוב העניינים הוא מדרבנן. הרבה מההלכות במשנה הזאת הן הלכות מצוות מדרבנן. אז באופן ישר, ניהולי, אין סיכוי שיהיה איזה מקור מפורש דאורייתא. הוא דאורייתא. אבל כן, רוצים שזה אסמכתה על העניין שהיהדות שלנו, המסורת שלנו נובעת איכשהו מהתורה. אם כן, אז אם מחפשים כמות שיש 10 חבר'ה שעושים משהו, מעניין למה הם לא בחרו את הפסוק במגילת רות פחות חזק כי זה לא מהתורה, אבל זה כן ממה שחז"ל קוראים הקבלה, זה תנ"ך. אז היו יכולים לעשות זה, וזה באמת משהו משפטי. אז זה היה גם אופציה. בסדר, רק לשים לב שמה שקורה פה. עוד שאלות או הערות על הגמרות האלה לפני שנמשיך? כן, הערה אחת קטנה. המילה טוב מופיעה במקרא 24 פעמים, המילה בני ישראל מופיעה 559. כן, אז זה קצת מוזר, כאילו ההערה הזאת, כאילו, טוב, השגי עינון על בני ישראל, לא? אולי כשהוא מתכוון לסגי, מתכוון לו משהו כמו הרבה הופעות במקרא שלא קשורות אחת לשנייה בכלל והן לא, זאת אומרת, כמו שאני השוויתי למילה מילה את, שלפחות בני ישראל יש יותר, אבל הם תמיד מתייחסים לבני ישראל וכולם לומדים על כולם לומדים משהו על ההרכב של בני ישראל מהפסוק הזה במקדש מתוך בני ישראל, משהו כזה אפשר להגיד. אבל כן, צריכים לקחת דברים בפרופורציה, אז הקריאה
קריאה so called יבשה, שהמילים לא תמיד מספקת להבין מה האמירה באמת אומרת. אז כי שפה אף פעם לא יבשה. אוקיי. חלק ד' מי נמנה בעשרה אלה? מה ראינו בגמרא בברכות? מתנדבת או מתנדב לקרוא, פשוט הגמרא הזאת, רק נזכיר לנו מה יש פה. ואמר רבי יהושע בן לוי, אף על פי שאמרו קטן מוטל בהריסה אין מזמנים עליו, אבל עושים אותו סמוכי 10. מה זאת אומרת אין מזמין עליו? לא שלושה. לשלושה. זאת אומרת, אם אנחנו אבא ואמא ותינוק שאוכלים ארוחת ערב, התינוק לא מצטרף להיות שלישי, הם לא מזמנים עליו, לא צריכים להזכיר ולא חושבים על זה כקבוצה. אבל אם יש 9 וגם תינוק, אפשר לצרף אותו כדי להגביר את הקבוצה מספיק לומר את אלוקינו בזימון. אוקיי. ואמר רבי יהושע בן לוי, 9 ועבד מצטרפים. אוקיי. אמר רבונה, 9 ואהרון מצטרפים. אמר לי רב נחמן ואהרון גברו, אלא אמר רבונה, 9 נראים 10 מצטרפים, ולהתחתה ככל הנשמע. כן, זה תמיד ההלכתה או בלית הלכתה, זה בדרך כלל מוסר מהמצפיות הגאונים. הם חושבים שכל האמירות האלה הן לא להלכה, נראה יותר מאוחר שבצרפת כן חשוב שחלק מהם הם כן להלכה, אבל כל האמירות האלה לא, הגאונים שאלו רק 10 כמו שצריך. בלי להגדיר יותר מדי בשאלות שאני קודם. אוקיי. ומה ראית בסנהדרין? לגבי גויים. דווקא מעניין. קטע הזה. מה ראינו בגמרא פה? אולי לא כולם ראו את זה, אולי נקרא את זה ביחד. ההקשר פה זה המצווה למות על קידוש השם. זאת אומרת שבהקשרים מסוימים של דברים שנקרא קידוש השם, אתם יודעים למה בגב, אז אנחנו מחויבים למות במקום לעבור על תורה. בואו נניח. בואו מתנדב ומתנדב. שוחר? כן, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן צדק, אמרו וגמרו בעליית בית בית הזבלי. כל עבירות שבתורה, אם אומרים לאדם עבור ואל תהרג, יעבור ואל יהרג. חוץ מעבודה זרה, בגילוי עריות ושפיכות דמים. אוקיי, הייתה מחלוקת בין התנאים על מה נכלל וכל זה, וההלכה נפסקה כפי הדעה הזאת, אני מניח שזה ידוע בין דבר שמתאימת. אם בהקשר נורמלי מישהו מוציא אקדח ואומר, תאכל את החזיר הזה. וואו, אבל אני יהודי, אסור לתורה. אני אראה בך, זאת אומרת, תאכל או אני ארוג אותך. תאכלי את החזיר, בתיאבון. זאת אומרת, חי בהם, לא שמות בהם. אנחנו לא אמורים למות על כל מצוות. אבל, אם זה שפיכות דמים, רפאל, תהרוג את קים או אני ארוג אותך, אתה חייב להיות פסיבי ואפילו לתת לי להרוג אותך, וכן בגילוי עריות או עבודה זרה. יפה. להמשיך? יעתה רבין, אמר רבי יוחנן. שוב, זה אותו רבי יוחנן. זאת אומרת, רבין בא מארץ ישראל, הוא אחד האמוראים שנסע נע בין ארץ ישראל ובבל, הוא מגיע לבבל ומעיד, אותו רבי יוחנן, הוא אמר משהו נוסף, עוד הערה על אותה הלכה, שזה אפילו שלא בשעת השמד, לא אמרו אלא בצנעה, אבל בפרהסיה, אפילו מצווה קלה, יהרג ואל יהרג. אוקיי, זאת אומרת, אז אני דילגתי על שורה אחת, בעצם יש אוקימתא אחת שזה אבל רגע, אם זה שעת השמד, אז אפילו מצווה קלה. מה? כן, אנחנו לא ניכנס לזה כי יש הרבה מחלוקות, אני לא בטוח שמבינים נכון מה זה, אבל מה שכן אפשר להגיד יותר שמרנית לפחות, שאם זה למשל, לא יודע, גרמניה של הנאצים ב-42 או משהו כזה, שזה שעת השמד ורוצים להשמיד את כל היהודים ולעשות דוגמה, זה דווקא לא הדוגמה הכי טובה, יותר נדבר על שעת הצלב שהם רצו לגייר את כל היהודים לנצרות, אז אם
בקיצור עוד יותר מוסלמים לנצרות. אז אם אומרים בהקשר כזה תאכלו חזיר או שנהרוג אותך, בהקשר של שעת השמד אז חייבים לרוץ ולהגן על כל מצווה ומצווה, כי כל מצווה יש לי ייצוג. בדיוק ייצוג של הכלל. זאת אומרת, בדרך כלל, אם זה סתם אדם משוגע או אנטישמי או משהו, אבל זה לא בהקשר, אז זה משהו ייחודי. התורה לא ניתנה כדי למות עליו, כדי לתת. בסדר, אז אותו משוגע, זה לא משפיע על הכל. אוקיי. ויותר מזה, מה שבן קרא עכשיו, בשם רבי יוחנן, אפילו שלא בשעת השמד, ברגיל, מה שקראנו בהתחלה, לא אמרו אלא בצנעה. זאת אומרת, אם בתוך איזה חדר או משהו, איזה אנטישמי או משוגע אומר דבר כזה. מה? בלי מצלמת וידאו, יכול להיות, כן. אבל בפרהזיה, אפילו שלא בשעת השמד, באופן נורמלי, בארצות הברית היום, באמצע דאונטאון דנבר, לא יודע, ואיזה מישהו אוסף, כאילו לפני המון אנשים, אומר, פרימה, תאכלי חזיר, אני ארוג אותך. שם, מפני שיש פרהזיה, חייבים גם למות, כי זה גם עושה איזה דוגמה לאחרים, זה לא רק היחס שלך עם המצוות. הקדוש ברוך הוא יכול לסבול את זה אולי, שאנחנו עוברים על זה כדי לחיות, אבל הדוגמה שזה נעשה לאנטישמים האחרים או לקהילה שלנו, או שזה מחליש את הקהילה שלנו, לא אותו דבר. וכמה פרהזיה? אמר רבי יעקב, אמר רבי יוחנן, אין פרהסיה פחותה מ10 בני אדם. שיטה ישראלים בעיניי, הכתיב ונקדשתי בתוך בני ישראל. אז שוב, מעניין לשים לב שהעניין של פרהזיה ביחס למות על קידוש השם נלמד מאותו פסוק. זאת אומרת, אז יש איזו הרגשה של קדושת ישראל גם ביחס לדברים חיוביים, ריטואליים שאנחנו עושים לשבחו של הקדוש ברוך הוא, וגם בהקשר שלילי של שמירת הבסיס של התורה, הפרהזיה שמדון לזה, גם במקדש לתוך בני ישראל. אז זה נראה מובן, פשוט זה צריך להיות 10 ישראלים, כי זה במקדשתי בתוך בני ישראל, למות על קידוש השם, שאם יש 10 ישראלים שרואים את זה, איך זה יחליש אותם לראות מישהו מת, מישהו עובר עבירה, אוקיי? באי רבי ירמיה, 9 ישראל במטריד אחד ממש. אוקיי, בסדר, מה אם זה שכונה יהודית? במקרה, אחד האנשים מהמרובים שעומדים ברחוב עכשיו להשמיד את המניין, במקרה הוא מוכר גוי שבמקרה הוא שם, או משהו כזה. תשמע, נתני דרבי חייא ברבא, עתי תוך כתיב הכה ונקדשתי בתוך בני ישראל, וכתיב התם ייבדלו מתוך העדה הזאת. מה להלן 10 יקולו ישראל, אף כאן 10 יקולו ישראל. אוקיי, לא. רק 10 ישראל. דרך אגב, בהקשר הזה של המצווה למות על קידוש השם, רוב גדול של הפוסקים אומרים שזה גברים ונשים כאחד. יש שהם מפקפקים בעניין, אבל שפרהסיה וקדושה זה לא... נכון, אני רק רוצה לשים לב לזה, כי יש פוסקים שאומרים שמפני שהגמרא והראשונים לא דנים בשאלת נשים, אבל כן נשים בעניין תפילה, אבל כן דנים בזה בקדושת ישראל, זה בדיוק אותו לימוד, ושם הפוסקים אומרים שזה 10 ישראל, אז אפשר ללמוד, בטח שזה אותו דבר אצלנו. לדעתי, הלימוד הזה לא מספיק. זה כן ראוי לתשומת לב, לשאול מה הדינמיקות במגדר אפילו בעולם התיאורטי שלהם, אבל זה אחד מקומות שחולק על הרב לינקן, שכן אומר, לדעתי קצת יותר בקלות, שאפשר להשוות בין שני עניינים. הסיבה שאני אומר ככה, זה מפני שלדעתי רק מסברה, אפשר מאוד בקלות לדמיין חברה שכן מדירה קבוצה מסוימת,
נגיד, נשים, אפשר לדמיין חברה כזאת, שמדירה נשים באופן, זאת אומרת, בונה את הפרצוף הטוב והרשמי של הקהל דרך הגברים. ובכל זאת, כשהמצב מתדרדר וכולם מודרים, אז כולם הופכים להיות איזו חבילה אחת. אפשר לדמיין שדברים היו קורים בגטואים, שהחברות לא היו גאים בהם, היו מתייחסים למה שהם עושים בתור second best כזה, אבל כן, אז עכשיו, מפני שאין בעצם אזרחים, כולנו מודרים, אז ככה. אני חושב שאם באמת מסתכלים על איך חברות, מה קורה להיררכיות בחברות, בשעות שמע למיניהן, אני חושב שזה מסביר משהו. ובכל זאת, אני חושב שזה לא עניין לא רלוונטי, זה כן עניין רלוונטי, לשים לב שזה לא עניין שחור ולבן, שבעולם של חז"ל ושל הראשונים, או שנשים הם חלק מבני ישראל, או שהם לא חלק מבני ישראל. זאת אומרת, הרכב הציבור הוא דבר דינמי ותלת ממדי ומגוון, וגם אצלנו וגם בכל ציבור, תמיד. תמיד לשון משפטי הוא לשון קצת חתוך, אז לפעמים אפשר לשמוע מחשבות חתוכים וברורים בלשון הזה. אני חושב שהלשון המשפטי הוא כוללני, אבל יש תמיד הרבה דינמיות מתחת. זה מה שפרשנים טובים ומסכים טובים. אוקיי, בסדר, אז ראינו את זה שיש כאן איזה סיפור מגוון בקטע. כן שואלים אפילו לזה, יש איזה קו דק וחזק בין גויים ויהודים. לא ראינו אף אזכור של שאלת המגדר, ויש איזו שאלה על ילדים, תינוקות. עכשיו, לגבי נשים, שוב, חז"ל לא מדברים על זה בכלל. ראשונים בעניינים שונים כן לפעמים מדברים על זה. ואני הבאתי פה איזו רשימה של ראשונים, של עניינים שונים כן אומרים באופן פשוט כזה, בלי הצורך לבסס את זה, בלי הרגשה שהם צריכים לבסס את זה, או להוכיח שבעניינים מסוימים המניין של 10 זה רק גברים. וסעדי גאון, את התפילה בשיעור הציבור הוא 10 זכרים שהגיעו לפרקה. רמב"ם בקריאת התורה, אין קוראים בתורה בציבור פחות מ10 אנשים גדולים בני חורין, וכולי וכולי וכולי. כל ההלכות האלה הראשונים לא מרגישים את הצורך לומר למה, פשוט אומרים את ההכללה הזאת. אנחנו כן רואים כמה ראשונים, והבאתי האחד שאומר הכי הרבה, שאפשר להיכנס, האחרים שכן אומרים משהו, בעצם אומרים משהו דומה לחלקים של רבינו מנוח פה, אז ראוי להיכנס ולראות מה רבינו מנוח אומר על דעתו בפרובנס, למה נשים הם לא חלק מהקטע הזה של עניין, ולחשוב מה הוא באמת אומר. אוקיי, אז נדבר לקרוא. ושוב, אני מודה לכולכם גם על הסבלנות, אני לא מתייחס לסבלנות קוגניטיבית, אני מתכוון לסבלנות הרגשית. זה לא דבר שנבע בכך, והרבה מצבים חינוכיים בעולם היהדות, זה כנראה כאילו מובן מאליו, שאנחנו חייבים לקרוא כל מיני טקסטים שמדברים על האישיות והמהות שלנו בתור בני אדם, נשים וגברים, וזה לא דבר מה בכך, צריך לפגוע במידה מסוימת, לא להרוס, אבל לפגוע ודורש סבלנות, אם אנחנו לא מרגישים שדורש סבלנות. לדעתי יש בעיה שאנחנו כבר we've already turned over ourselves a little bit too much. אז רק לקרוא שם לסבלנות הזאת ולא לדבר על זה. כי נצטרך לזה על רבינו מנוח.
אז מתנדבת או מתנדב לקרוא דברי רבנו נוח בפרובנס מה-14 פרק של הרמב"ם. שוב, זה בהקשר של זימון. למה ששלוש נשים, צירוף של גברים ונשים יחד זה כבר עניין של פריצות, יש בעיה כזה, אבל למה שלוש נשים לבד, לדעתו שלוש נשים לא מצטרפות? זה רכיב. אוקיי, בבקשה. בעניין זה אינו בגמרא בפירוש, מי דין ההכי. להכתיב במקהלות ברחוב, והני לא יקרו קהל כלל. נקראו. הנה, זאת אומרת, נשים לא נקראו קהל. קהל זה הגברים, זה צריכים לזכור, אפילו עד 1920 בארצות הברית נשים לא הצביעו. זאת אומרת, לא היו אזרחיות. זאת אומרת, זה היה, הם לא קהל. תחשבו על כל הכובד של הכוח החברתי סביב כבודה של בת מלך פנימה, ומה מתכוונים שאומרים דברים כאלה. מה התכוון הסבא שלי שהוא אמר, לא באופן חזק שהוא התכוון להרוג משהו, אלא שהוא קצת אמר פעם, like, grandma's the boss inside the house, I am the boss outside the house. הוא פשוט אמר מה שהיה שגור בפה. מה הוא התכוון שהוא אמר את זה בעצם? יש משהו על, זה לא כי הסבתא שלי תמיד עבדה, למדה שנתיים במכללה, וכמובן שתמיד הצביעה, והתנהגה לרכב, כל מיני דברים, ובכל זאת, התפיסה של מי מייצג וכולי, כמה נשים יש בפרלמנטים וכולי. זאת אומרת, הבעיות האלה הן ביטויים של הגישה הזאת, פשוט יותר חזק, שזה באופן לא מפתיע בהקשר של מה שאומרים. אוקיי, אז הנה נשים לא יקראו קהל כלל. הכי נמי, גם אומרים לנו תפילה, והחי וגם, ואפילו הכי לא מצטרף להצהרה. כן, למרות שנשים חייבות בתפילה, בכל זאת הן לא מצטרפות לעשרה. למרות שהסבתא שלי עובדת ומפרנסת את המשפחה, בכל זאת לא נחשבת אזרחית בציבור. זאת אומרת, הוא לא מתכוון לומר שאין לה חלק בזה. ברור שהיא חייבת בתפילה, בכל זאת היא לא נחשבת אחד מהעשרה למניין. והן עצמם, נמי לא אמרינה, לא קדיש ולא קדושה. כל דבר שבקדושה אינו בפחות מעשרה. בכתיב, ונקדשתי בתוך בני ישראל, ולא בנות. אוקיי, אז לימוד, הוא מחדש משהו כזה. לימוד, אנחנו למדנו בגמרא, בני ישראל, אז הוא מוסיף, ולא בנות ישראל. בני ישראל. דווקא, נחשוב עוד רגע על מה הוא מתכוון לזה. הוא לא מחדש את זה לגמרי. יש מדרשי הלכה, הקולגה שלי, אביטל הוכשטיין, בספר שלה עם חנה ספרתי, זיכרונה לברכה, אוספת הרבה מהמדרשי ההלכה האלה על של בני ישראל להרכב הציבור, ויש הלכות מסוימות, אם אני טועה ביחס לקורבן, סמיכת ידיים על הקורבן, שם לומדים שנשים לא מחויבות לעשות את זה, מפני שכתוב בפסוק שם במצווה בני ישראל, ונאמר לבני ישראל משהו כזה, בני ישראל ולא בנות ישראל, לא כמה מקומות. לא נאמר בהקשר שלנו בגמרא, אבל הוא אומר שכן, גם פה, בני ישראל ולא בנות ישראל. כן? ואדם נמי בזכרים היא ולא בנקבות. והמרגלים, אנשי העבוד. יפה. כל המרגלים, רק גברים היו מרגלים. אז אם כן, אז לומדים את בניין מעשרת המרגלים, וצריך רק גברים. כיוון זה דבר שבקדושה, ליטה בפחות מעשרה אנשים, והזכרת השם בברכת המזון, ליטה אלא בעשרה, משום להבה דבר שבקדושה, ממילא המעיטו נקו נשים. כן, הציעו את האנשים, כן. ואף הסברה נותנת שלא יזכו בשם, שהרי אין בהם דם לגדל ולרומם שמו של הקדוש ברוך הוא באנשים. וכתיב, גדלו לה השם איתי
ממש מועלת לנו. אוקיי, מה אמר פה רבנו מנוח? ועכשיו אנחנו נעשה תרגיל איך ללמוד דברים חיוביים מתוך טקסטים מאוד קשים. מה הוא אמר? שלושה לימודים טקסטואליים בסברה אחת. למה אנשים לא חלק מהעניין? זה שהוא צריך, הוא מצביע ואומר, דרך אגב זה לא מפורש בשום מקום, אז צריכים לחשוב על זה. אני יודע שזה תהליך יצירתי פה, במובן החיובי לחשוב על זה. איך אנחנו מבינים את הראשון? קהל. אנשים לא יקראו קהל כלל. איך אנחנו אומרים? אז האם הוא מתכוון לומר לנו שכל מקום שיש מצווה בתורה שמדברת בלשון קהל, נשים לא בעניין? זאת אומרת, תלוי איך קוראים. אז אני הבאתי פה עוד כמה עניינים. אני חושב שהדרך להבין את רבנו מנוח, לדעתי, אף פעם לא פגשתי את רבנו מנוח אישי, לדעתי אין דרך להבין אותו כפשוטו, אלא שבעצם הסברה זה עצם דבריו, הוא מביא גם עוד אסמכתות שלפעמים הם כאן, שיכולים לסמוך בעניין, ואני רוצה להראות למה אני חושב שזה דרך נכונה לקרוא את זה. בואו נתחיל עם קהל. אני הבאתי רשימה פה, קהל זה מילה שמופיעה המון פעמים בתורה. אבל יש כמה מקומות שהמילה קהל מופיעה במצוות שבאופן מפורש נשים כן חייבות. למשל, מצוות קורבן פסח, שחטו אותו כל עדת ישראל בין הארבעים. שידוע, בלי מחלוקת בעניין, גם נשים וגם גברים חייבים בקורבן פסח אחד. מצוות ממזר, לא יבוא ממזר בקהל אדוני, וגם בצד הממזר וגם בצד הקהל ואיסורים על נישואים, זאת אומרת, ממזר זכר או ממזר נקבה, שניהם אסורים להתחתן גם ממזר זכר אסור להתחתן עם אישה ישראלית, היא נחשבת חלק מקהל אדוני להלכה הזאת. מצוות הקל, זאת אומרת, לקרוא את התורה פעם בשבע שנים. הקל את העם, האנשים והנשים והטף. אפשר לחשוב שאולי במצווה הזאת לא נחשב משהו מפורש, אז מוציא את זה מהכלל. אבל שתי המצוות הקודמות, ברור שכשהוא אומר שהנה לא יקרא קהל בכלל, היה לשון שלו, הנה לא יקרא קהל כלל, הוא מתכוון בהקשר שלנו, בשגרת הדיבור. שוב, אני לא הוכחתי עכשיו שרבנו מנוח טועה וצריכים לזרוק את הבירור שלו. אני רק מנסה לפרש שגם הוא בטוח שהוא יודע גם את הפסוקים האלה. הוא לא מתכוון לומר משהו פורמלי במשמעות השורש ק"ה ביחס למגדל, שהוא אומר לא יקרא קהל כלל. הוא אומר פה, בהקשר הזה, ויסביר למה תכף, בכלל לא חלק מהקטע, להכיר את הציבור בעניינים כאלה, תלמידים לצירה, 10, לא נגיד בכלל. אוקיי, מה עם בני ישראל ולא בנות ישראל? שוב, יש מקומות שהתנאים דורשים, זה במצוות מסוימות, כפי שרפאל אמר, בני ישראל מופיע 530 פעמים בתנ"ך, לא בכל פעם דורשים את זה, יש פעמים מסוימות שדורשים את זה. פה זה לא אחד מקומות, ועובדה, רוב הפוסקים שבאותו פסוק, הקדשתי בתוך בני ישראל, בהקשר של למות על קידוש השם, בני ישראל משמע גם אנשים וגם נשים. שוב, שהוא אומר, בני ישראל זה, ולא בנות ישראל, שוב, הוא אומר, בהקשר הזה לדעתו, הלימוד הזה. שוב, צריכים לקחת הכל בפרופורציה, שוב, אם אנחנו רוצים ללמוד על המרגלים, יוצא שכולם היו זכרים, בטח שזה היה מכוון. מצד אחד, אז האם כדאי לנו ללמוד גם צדיקים לא מצטרפים למניין, רק רשעים מצטרפים למניין, או ששני אנשים בשבט אחד לא מצטרפים למניין, או
בני 14 או בני 70, לא נזכרים כי כל המרגלים היו בגילאי הצבא, אני חושב, בין 20 ל-50 משהו, זאת אומרת, עד כמה, האם הוא מתכוון לומר שכל פרט, האם רק אנשים שחלק מהשמות של האבות שלהם היו שמות של חיות, בין גמלי, בין סוסי, זאת אומרת, אז כמובן שלא, הוא חושב שהפרט הזה הוא רלוונטי. במידה מסוימת הוא צודק, זה לא שמשה, כשמשה עשה את הבחירות לבחור מי יהיו ראשי השבטים, לא שיצא במקרה שלא היו נשים כראשי שבט, זאת אומרת, כי החברה הייתה פטריארכלית, זאת אומרת, מן הסתם זה לא עלה על דת המנהיגות שנשים בקטע. אז שוב, זה לא באמת... אז כן, זה קצת מעגלי בזה, אבל לא באופן שפוסל את זה. זאת אומרת, הוא כן צודק בהקשר שלו, שאם מדברים על הרכב הציבור, כן, זאת אומרת, הרכב הציבור בהקשר שלהם. זה נשים, אז נכון, אין לנו משהו מפורש. לא, אותה סיבה שלא היה משהו מפורש, או שנשים הן פסולות לראשי הצוות. אבל שוב, הוא אומר, כאילו, הוא מנסה להביא מקור לזה, הוא פשוט מביא מצב כמו שהוא נמצא בו, שאין מקור, ופשוט מסתמכים על משהו. נכון, וזה... וגם היו 12 מלכים. כן, אבל הפסוק הזה על בני היבדלו מתוך העדה, העדה ההיא הייתה רק 10. אבל למה אנחנו רוצים ללמוד מהעדה הזאת ולא מההרכב ההתחלתי? זהו, אז בשביל מפני שהגמרא למדה את זה, למה היא רצה לדבר את זה פה, והלשון פה. אני חושב בדרך כלל לא שמים לב למעגליות בדברים מסוימים עד שיוצאים מהמעגל, זאת אומרת עד שהאגדה משתנית. בהקשר, אם כל העולם פטריארכלי כזה, הוא מנסה לבסס את הידוע פה, מה שאני מנסה להגיד בעדינות זה שיש איזו קוהרנטיות, למרות שמנקודה מסוימת זה מעגלי. נקודה במבט שלנו, אם מישהו רצה להביא הוכחה כזאת, לומר שאי אפשר לצרף נשים במניין, מפני ש10 המרגלים היו... what? עדה זה רק גברים. קהל זה רק... what do you mean? יש כל מיני, אז אי אפשר. זה כבר לא מובן מאליו מההקשר של הפסוק הזה. בהקשר שלו, אני אומר שמבחינת אינטלקטואלי, אם אנחנו מבינים נכון את הטקסט הזה, אז הטקסט הזה, אני לא בטוח שזה מעלה או מוריד בשאלה שלנו, אבל זה כן מסביר, נותן לנו איזה חוש למה שקורה. אם הוא חשב שזה היה חתוך וברור, הוא גם לא היה נדרש לסברה בסוף. הוא מתחיל ואומר, זה לא מפורש, בואו ננסה לתת איזו הבנה, זה הבנה מקראית והבנה סברתית. ושתי ההבנות, ההבנה המקראית וההבנה הסברתית, הם די משרתים אחד לשני כמו שצריך. זו פרשנות טובה. שוב, מזה אני מנסה להגיד, אני לא בטוח שרבינו מנוח, אם היה לנו time machine, או שהוא היה מכון ימי העגל וחי 700 שנה או משהו כזה, אני לא בטוח בכלל שרבינו מנוח היה פוסל המניין שלנו. הוא היה פוסל אנשים עם אותם חלקי גוף שמורכבים בחדר הזה, בהקשר שלו, כי משמעות הצירוף זה משהו אחר גם. אוקיי, וגם עדה, מרגלים אנשי, הוא בסדר, אוקיי, ואז מה עם הסברה? מה הוא אומר פה? אף הסברה נותנת שלא יזמנו בשם נשים, שהרי אין בהם דת לגדל ולרומם שמו של הקדוש ברוך הוא כאנשים תקרבו לשם איתי, שזה מה שאנחנו לעשות. דרך אגב, רק מה שהוספתי פה, גם שהפירוש, אותם פסוק על הקהל שאנחנו מדברים על מה פירוש ברוך הוא, אחד השימושים בפסוק הזה בספרות התנאים זה לתאר את המצב של שירת הים, שרבי מאיר אומר שכולם
פתחו את הפה לשירת הים, אפילו עוברים שבמעין מותם, אמרו שירה, שנאמר במקהלות ברכו אלוהים, ממקור ישראל, אפילו במקור, זאת אומרת ברחם, אז פתחו לשיר, הוא אומר את זה מהמילה הזאת במקהלות ברכו אלוהים. אז באמת המנהל גם לא שכח את הגמרא הזאת, את התוספתא, לצורך העניין. ואני גם לא סובר שהוא מתכוון להגיד, כן, עוברים, כן, זה חיים חלק מבני ישראל. גם לא מתכוון להגיד שעובר מצטרף להיות אחד מ10. זאת אומרת שאישה בהיריון יכולה להיכנס למניין, והיא לא נחשבת, לא, אבל היא בהיריון, אז זה בסדר. במיוחד, הם אפילו לא ידעו מה, זה הפואטיקה של הלימודים, זה לא משהו פורמל. וגם בני ישראל, הבאתי עוד מצוות שבני ישראל מפורש לכולל אנשים, וכן בעדה זה לא ברור. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מגיעים לעצם העניין. מה הוא בעניין? מה הוא מנסה להגיד? מה הקטע של הסברה הזאת? מה אנחנו לומדים? רבי תם הוא לדעתי היחיד בין הראשונים שבעצם מסביר מה זה בעניין, מה הקטע הזה, מה קורה, מה ההבדל בין תפילה שאני מתפלל יחיד לתפילה שאנחנו מתפללים ביחד, ש90+% זה בדיוק אותה תפילה, מה קורה אחרת, מבחינה רוחנית, מבחינה ממסדית, מה ההבדל, למה אנחנו צריכים את הדבר הזה. וכפי שאני אמרתי, רבי תם, חיבור זה לא היה הקטע שלו, הקטע החזק שלו, אז בואו נקרא ונבין. אז עוד מתנדב לקרוא. שוב, הגמרא אומרת שרבי יהושע בן לוי צירף קטן אפילו מוטל באריסה להיות אחד, להיות רק העשירי. זה מה שהגמרא אמרה. רבנו תם פוסק כמותו, כנגד הגאונים, רבנו תם פוסק כמותו, דרך אגב, צריכים להבין את זה, רבנו תם היה גר באיזה דאמפיר, צרפת, לא היו כמעט אנשים שם בכלל. הגאונים היו בערים גדולות בעיראק, אז בבל, זאת אומרת, צריכים לצפות שפוסקים במקומות כמו דאמפיר ורמהות יקלו על צירוף עניין גם למישהו אחר להיות העשירי. זהו, אוקיי. טלי, אני בשיעור עכשיו, את יודעת את זה. אוקיי, רבנו תם, מה הוא אומר? מה הוא אומר? אני מוסיף אפילו מוטל דאריסה, דאקה לבי... דעה מה? דעה כל. דעה כל. זה לא מבדיל בין ה' לחיים. שעל כל. אוקיי, תמשיך. בי י' שכינתה שרי. הכל בעשרה, הכל בית עשרה, הכל קבוצת עשרה, השכינה שורה. אוקיי, אז קודם כל הוא ניסה להסביר למה רבי יהושע בן לוי הצליח לצרף קטן למניין. למה? על כל 10 ש... על כל עשרה, כל קבוצה של עשרה, השכינה שורה. תסביר למה? כי קדושה ב10 מ"ונקדשתי. ונקדשתי. כי לומדים את המושג של קדושה בעשרה, שזה קורה בעשרה, מהפסוק ונקדשתי בתוך בני ישראל. לא שנה? לא שנה גדולים ולא שנה קטנים. אוקיי, נקודה, בינתיים. אוקיי, אז עכשיו, מה הוא הוכיח בינתיים? שלא משנה מי מרכיב את 10 האלה, אם יש 10 אנשים יש שכינה. לפחות לעניין הרוחני, זאת אומרת שהשכינה שם, שאני יחיד 5 או 9, השכינה לא נכנסת, אבל הכל ב10 השכינה נכנסת, הקטע הרוחני שבזה, לא שנה גדולים, לא שנה קטנים. זאת אומרת, מניין equals כל בני ישראל, צעירים אז אם כן, מה הבעיה בפירוש הזה? שאז מה, זה יכול להיות 9 אנשים בגבר אחד? לא, הוא לא דיבר בכלל על נשים, לא ראינו שום מספור של נשים פה. הגמרא עוסקת בטינה.
למה רק 9 ו-1? למה לא חצי חצי? כן, זה הסבר כל כך טוב, זה יותר מדי טוב. סליחה? כן, תפילת ילדים, הם חייבים לומר קדיש וקדושה ולחשוב על זה לא בתור איזה הכנה, אלא כמניין רציני. הם לא חייבים בתפילה. אוקיי? כן, אז אפילו הם לא חייבים, זאת אומרת, ההסבר שלו כל כך טוב, שזה הורס את כל העסק. הוא התחיל להסביר למה קטן אחד יכול להצטרף לצניף לעשרה, והסביר את זה כל כך טוב שעכשיו, אם לא יודע, מה שנראיתי לתמר ויוני, אולי 4 הורים נפגשים בפארק עם הילדים שלהם שמשחקים, וביניהם 6 ילדים, ואז למה לא להתפלל מנחה ביחד כמניין, במקום שכל אחד אומר, רגע, אפשר לשמור על הילדים שלי כמובן שאני מתפלל על צ'יק צ'אק? אז לא, לקבץ גם את הילדים לעשות מניין, למה לא? אוקיי, אז הוא ממשיך. ובלבד שיהיו 9 גדולים. אוקיי, אז הוא יודע שזה חלק מהגמרא, למה? ובלבד שיהיו 9 גדולים, ותפי מחד לא. יותר מאחד, לא. זה מוצא, יותר מאחד. למדו את מה שאני אמרתי בחצי המשפט הקודם. כי באמרין על גבי עבד, וליקה יקרא דשמיא כולהם. שאין יקרא דשמיא כולהם. אין כבוד שמיים כל כך, יותר מאחד. מה הוא ניסה להגיד? אוקיי, בואו נחזור לסיטואציה הזאת של תפילת ילדים, או הורים, כמה מבוגרים וכמה ילדים שנמצאים ביחד. האם, מבחינה רוחנית, האם השכינה שורה שם? כן. כן. יש משהו שונה מבחינת הרכב בני ישראל. אנחנו עדיין בתפילת ילדים, משהו רוחני, יש הזדמנות למשהו רוחני שם, שאין לפחות מזה. השכינה נכנסת, אז גם מאוד מעניין תמיד שאנחנו מדברים על עניינים רוחניים, מה החוויה הפסיכולוגית הרגשית שממלא את הביטוי הרוחני, לא ניכנס לזה עומק, אבל ראוי לנסות להבין את הפוליטיקה שם. אז כן, אומנם זה נכנס, אבל לא כיקרא דשמיא כולהם יותר מאחד. זה לא... יותר מאחד, זה לא מכובד להרכיב את הציבור ככה. אומנם השכינה שורה, אבל לא מתאים, לא מכובד לשמיים. אוקיי? זה לא כבוד ציבור, זה שמיים. כבוד שמיים, מה שהוא אומר, כבוד אלוהים. באמת שאלה, מה היחס בין כבוד ציבור וכבוד שמיים? במיוחד, מפני שגם אתה יודע, גם אני יודע, גם אתה ידע, אין לנו כבר אורים ותומים, ואנחנו לא שומעים ישירות מה החוויה של השם. תמיד שאנחנו מנסים לדבר על חוויות של השם. ויש המון אמירות שאנחנו מעזים לדבר על חוויות של הקדוש ברוך הוא. אפילו אחרי סוף תקופת הנבואה. מה אנחנו באמת מנסים לומר? נראה את זה במפורש בחלק מהאחרונים, שכנראה שיקרא דשמיא בכל ציבור זה די זורם אחד לשני אצלם, אבל בינתיים לא אמרנו. זה לא, זאת אומרת, אנחנו לא חווים את זה שאנחנו עושים את הכי טוב ביכולתנו לכבד את השמיים, אם אנחנו שולחים את הילדים, מה שאתם לא, זה צריך להיות האזרחים. מפני שאנחנו בצפון צרפת, וזה מאוד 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 קשה לאסוף 10 אזרחים, אז אנחנו מכירים באחד זה בסדר. רוב הראשונים פוסקים כגאונים ולא כרבנותם, ושוללים להלכה אפילו קטן אחד במניין. אבל לא שוללים את הגדרת המניין שלו. אז בעצם כך מבינים שפוסקים כמו הגאונים, שלא, הוא היה מוכן לסבול כגם קטן בעיקר דשמיא דרך הכללת אחד. הוויכוח אבל על העיקר דשמיא בין שיטת הגאונים אז הם לא מדברים את זה בפירוש, מה שאני כן יודע... לא, הראשונים שכן הולכים לשיטת הגאונים. להלכה לשלול ילד, כן. אז הבעיה היא עיקר דשמיא. הבעיה, שוב, שבדרך כלל לא מדברים במפורש על הדברים, אבל לא רואים חילוקים או שיטות אחרות על מהות המניין. בעצם אומרים שמה פתאום,
רק צריכים להיות מבוגרים. אני חושב שהדרך טובה להבין את זה, זה שאם אתה בברצלונה, או בנרבונה, או במקומות שיש קהילות גדולות והן אורבניות, אז נכון, זה לקט יקר דשמיא, כולי היי, אפילו באחד, מה פתאום לסמוך על ילד להרכיב אחד ממין? מי שמע על דבר כזה? מניין זה מניין. צפון צרפת, בדרך אגב, במאה ה-20 בארצות הברית, ראינו דווקא בקהילות, במקומות יותר מפוזרים, עם קהילות יותר קטנות, אפילו במאה ה-20 היו כמה רבני קהילה שלמעשה סמכו על חלק מהדעות שפוסקים כנגדם מפורש בגמרא הזאת. אפילו בבית כנסת של ההורים שלי, כבר 20 שנה, למרות שזה בשיקגו, ששיקגו זה עיר של המון יהודים, אבל בשכונה של המשפחה שלי, רוב היהודים, רוב הלבנים בעצם, ויהודים התחילו לחשב לבנים, החל ב-66, תופעה שמתאר עכשיו, שכל הלבנים ברחו מהסאוף סייד בשיקגו, ומעט נשארו, אז בקהילה שלנו זה בית כנסת קטן, ולמעשה מצליחים איכשהו בנס להחזיק מניין כל יום, ולמעשה מנסים להביא 10, אם יש 9 פותחים את הארון ומתפללים. אז למרות שאפילו בתוך הגמרא תוכל את זה בפירוש. אני בטוח שזה לא מפני שזה קונסרבטיבי ולא מכירים משהו כזה. אותם רבנים בדירפילד והיילנד פארק שיש להם יותר אנשים לא היו מסכימים לעשות את זה, וגם אותו רב אם הוא היה בקהל שהיה יותר אפשרית. אז אני לא הסכמתי עם ההחלטה הזאת, אבל אני מבין שאותה דינמיקה קורה בינתיים. אפילו פה בישראל, בעין צורים שהיו 6 תלמידים ורצינו לכלול את הספר תורה ופינת הלכה ופינת גמרא ופינת תנ"ך, אבל חסידות לא. כן, יפה. אז מבינים, זאת אומרת, יש איזה אבסורד בזה, מבינים למה לא פוסקים כרבני תם בדבר הזה, ולמה הגמרא לא פסקה כרב שמעון לוי, אבל גם למה באיזה הקשר היו רוצים. מה שכן, שפוסקים כנגד רבני תם להלכה, אף אחד לא שולל את ההגדרה שלו, אם יש הרבה דחייה לגישה הזאת, מה זה בעצם עניין. עניין, מה שקורה, השכינה שורה הכל ב10, זה גמרא מפורשת, ואין הבחנה בגילאים וחלקים לציבור. אבל מה כן? מה זה בני ישראל? מה המרכיבים המהותיים לזה? זה הוא אומר בסוף, מה שהוא היה צריך לומר בהתחלה. ואבן עמי הייתי בכלל פשטי, בשכינה, שריה, הכל מחויבי מצוות ובני ברית. אוקיי, מחויבי מצוות ובני ברית. יש לו בעיה, כאילו הגמרא תיארה שאלה על לצרף עבד אחד או לצרף תינוק אחד. אז מה יש לעבד שאין לו תינוק, מה יש לתינוק שאין לו עבד? זאת אומרת ששניהם הם borderline Jews, אוקיי? שניהם הם חלק אבל לא לגמרי. מה חסר? תינוק לא חייב במצוות. אוקיי, כן, ילדים לא חייבים במצוות, אבל כן בני ברית. גם זכרים, גם נקבות, גדולות, אם נולדו כבר לא חסרי לב, ואני משהו כבר לא, שהם חלק מבני ברית. והעבדים, הם לא בני ברית, הם לא נולדו בקדושה או משהו, אבל חייבים במצוות. אז הוא מנסה להגיד שהקדושה, משמעות הקדושה, הוא אחד משני המרכיבים האלה. חיוב, מצוות ובני ברית. אבל בעצם, למישהו שיש לו רק אחד המרכיבים האלה, זה לא מכובד לשמיים לקחת מישהו שאין לו את שניהם ולצרף אותו להיות חלק מהקהל. עכשיו, בינתיים הוא לא דיבר על הנושא האהוב עלינו, ואולי זה דווקא טוב, כי זה ממש באסה, תמיד לכלול נשים ביחד עם עבדים וקטנים. על דאגה, תלמידיו כן דיברו על זה וכללו אותם ביחד. מה אמר תלמידו רבנו שמחה? מצאתי בשם רבנו שמחה, אומר מרדכי, עבד ואישה מצטרפים בין לתפילה בין ברוך אלוהינו, ומעשה את רבי אליעזר ששחרר עבדו והשלימו בעשרה, זה ממש מדווקא בשחררו, יש לומר, אוקיי, אז
שעבד ואישה מצטרפים, וגם אמר רבנו שמחה עשה את זה במפורש במקום אחר, גם רבנו שמחה היה עושה מעשה לצרף אישה ועשרה לזימון וכולי וכולי. אז עכשיו, מישהו שאל אותי לפני שבוע, מאיפה בא הלשון בשולחן ערוך, ששולחן ערוך מגדיר מניין כעשרה, זה ההחלטה בעצם, עשרה זכרים. עכשיו, ראינו, אם אנחנו פותחים את הרמב"ם, שבדרך כלל המחבר מעתיק את לשון הרמב"ם, כשהוא פוסק מוטל כל מיני דברים, לשון הרמב"ם שם הוא 10 גדולים בני חורין, בעניין של תפילה, אוקיי? והשולחן ערוך, אומרים בבית פה נגד מתחת מרן הרב יוסף קארו, אומרים קדיש ואין אומרים אותו לפחות מ10 זכרים בני חורין גדולים, שהביאו 2 שרות, אז הוא הוסיף למילה זכרים. שוב, אם אני זוכר נכון, הרב גולדקין רצה לטעון הוא עשה את המספרה של עצמו, הרמב"ם, אם יש עוד לא הבחין, בטח שהרמב"ם היה מסכים להכללת נשים במניין 10. לדעתי, שוב, זה פורמליסטי מדי וסלאפי, מבחינת החשיבה. אני חושב שזה דבר, הרמב"ם מעתיק את לשון הגמרא בדרך כלל, וזה עניין שלא עלה, אז צריכים בכל זאת לבסס. אני לא אומר שהרמב"ם היה פוסל, אני רק אומר שזה לא מקור. הבית יוסף אומר לנו למה הוא מוסיף לנו לזכרים. בואו נקרא בפנים. וכתוב במרדכי בשיר רבי שמחה, דעבד ואישה מצטרפים לתפילה ולברכת המזון ב10. ופשוט הוא שזה לפירוש רבנו תם. דפסק רבי יהושע בן לוי בעבד אחד מצטרף. עבד ואישה, כמובן. מסבר רבנו שמחה, תו הדין לאישה, בכל דוכתא, בכל מקום, אישה שווה לעבד. וכיוון רבנו תם בעצמו לא רצה לעשות מעשה, מי יקל בדבר? וכן נהגו העולם שלא צריך אישה כלל. אז דווקא המקור של הבית יוסף לומר את שלילת אישה ממניין הוא מקור שפותח מקום לאישה אחת להיות חלק במניין, והוא אומר שזה דבר שזה לא נעשה וזה לא נהג כאן. באור הזה הוא מוסיף את זה. אני לא אומר שבגלל זה, שזה רשום או משהו. אני רק אומר שצריכים להבין מה הטיעון של כל מונח שם. אני לא בטוח שזה אפילו רלוונטי, כל השאלה שלנו, מה שבוער לנו בראש, כן, אבל לנו זה כל הקטע, הסיבה שאנחנו מדברים על זה, אישה לא שווה לעבד בכל דוכתא, אפשר לה, כן. אני דווקא מחמיר, אני לא הייתי מסכים לצרף ילד או להיות הסניף לעשרה, להיות אחד מהמניין. אני חלקתי על הרב בקהילה שנה, אני אמרתי, אנחנו צריכים לזרז את האנשים להגיע למניין, אבל מרגישים שהשאלה אחרת. כן, ראינו משהו, אז אם אנחנו עכשיו, אנחנו בונים ציבור, בואו נחשוב לרגע שאנחנו פוסקים כשיטת רבנו תם, ואנחנו מצרפים גברים ונשים באחד המניין, מה אנחנו בעצם חושבים? מה הסברה שלהם? אפילו בלי לחשוב על זה, ישראל הם נביאים הם, בני נביאים הם, מה הסברה, אם רוצים להפתיק, מה הסברה שלהם? כן, אז צריך להסתכל על מה המעמד, כאילו, למה אישה שווה לעבד, כל זאת השאלה, כי הרי זה לא, ואז אתה מבין שהמעמד החברתי שלה, ואז שווה למעמד החברתי של עבד. עכשיו, ברגע שאישה מקבלת ועובדת בפני עצמה, מפרנסת ומחלקת, ויכולה לשבת בישיבת מנכ"ל של חברה, תגיסו את זה. או ישיבת חלקיות בצורה כזאת. אז אין שום סיבה שהיא לא תוכל לצרף מי. בואו נדבר יותר בפרטיות, לא בלמדנות פה. שוב, מה רבנו תם בשיטה שלו, מה זה מניין? אנחנו רוצים לדבר. הוא מדבר על השערה אנשים מה זה כאילו ששם ברי מצחים שאומרים בעול תורה ומצוות. והם בני ברית. כן, אז נשים, גם לא דרך אגב, נשים היה איזו העדפה גם בעולם של רבנו תם, גם יותר מעבדים וגם יותר מילדים, שהם גם בנות ברית וגם מחויבות מצוות. שניהם, בכל זאת, חייבו את הנוכחות של נשים כאיזה פגם ביקר את השמיא, לקר יקר את השמיא, כולי. אז כן, אז במקום שמרגישים באופן תיאולוגי
שכבוד שמיים מתחלל בציבור שמרכיב, שסומך על נשים, אז כן, אז אם זה ביזיון לשמיים, אז זה דבר שלא ראוי לעשות. אם זה כבוד לשמיים, זה דבר שכן ראוי לעשות. אז מן הסתם, עניינים, אם אנחנו סוברים קרבנו תם,